חברים יקרים, אני צריך שכו אתם רוצים לשחק לפורטנייט. השם שלי זה יעל בר. ביי. Mr. B6000, oh, Mr. B6000, oh, Mr. B6000, yeah, you know his name. He changed it once or twice, but I think it's it. אנחנו הולכים לתת לו... מה רוצים את השיר? תשמעו, אהבנו את השיר. יהיה לי כיף ויהיה לי באמת פנטסטי. חכו לחורף. זה הכל, חכו לחורף. שלכם יהיה קר בלילה ותצטרכו לישון כפיות עם בלולו הקבצן. נראה לי גם מזה אהבתם. אז בואו נבוא לדבר הבא. במה אתה הכי חושק? בביצה שלך. בביצה שלי אתה חושק? חושק.